אהלן, אני דניאל שיף, והיום בפודלישס אני אכין מרק מיסו. מבחינתי כל ארוחה יפנית מתחילה קודם כל במרק מיסו. אנחנו רואים את זה הרבה במסעדות, מה שאנשים לא יודעים בדרך כלל שזה מנה מאוד מאוד פשוטה להכין בבית. מרתיחים מים בסיר, אל המים הרותחים אנחנו מוסיפים את הדשי ומערבבים עד להמסה. מוסיפים מצות וואקמה ומנמיכים את האש. מוסיפים את המיסו, מערבבים בעדינות עד שהוא מתמוסס. מחבים את האש ומוסיפים טופו ובצל ירוק. וזהו, כמה דקות עבודה ויש לכם מרק מיסו כמו במסעדה יפנית. התיאבון. Food delicious.